שלום כולם, כאן בועז פיילר, פורים שמח, התחזית האסטרולוגית היומית ל-24 במרץ 2016. ירח במאזניים, 150 לוונוס, לשים לב במערכות יחסים, לתת מעצמכם, אבל לא יותר מדי היום, גם נשאר עצמכם, יש מולות לאורנוס בערב. הטרנזיט החשוב של היום הוא המרובה לפלוטו, והוא מגיע אלינו בערך ב-6 בערב, זמן שאנחנו צריכים להיזהר מדרמה, להיזהר מחיכוכים ולא לעשות משהו גדול ממשהו שאנחנו יכולים להחליק עליו, שאנחנו לא צריכים בכלל להתעצבן עליו כמו שאנחנו עלולים להתעצבן היום בערב. השאר היום נראה נהדר, אנחנו יכולים ליהנות מאוד היום, להיות עצמנו, להציג את הדמות הייחודית שלנו וליהנות מזה. מרקורי עדיין בקזימי בלב השמש, זמן נהדר לעשות התכווננות לאיך אתם רוצים שהקיץ שלכם ייראה, מה אתם מתחילים לבנות, כל התהליך המחשבתי שלנו, כל התהליך המילולי שלנו עובר שדרוג בימים האלה. שיהיה לכולנו חג שמח, תודה שהקשבתם, להתראות.